פרשת השבוע, פרשת בראשית. הפרשה שמתחילה את חמשת חומשי התורה. פרשה עוסקת בבריאת העולם. תוך כדי הבריאה קרה משהו מאוד מעניין. האמת היא שאנחנו חווים אותו יום יום. השמש היא הגדולה מול הירח. מה קרה שם? למה השמש קיבלה את ההגדרה של המאור הגדול והירח המאור הקטן? חכמינו מספרים שבתחילת הבריאה הם היו אמורות להיות שווים. באה הירח והתלוננה לפני האלוקים. אין שני מלאכים משתמשים בכתר אחד. היא אמרה, כביכול דבר מאוד הגיוני, זה פשוט לא יכול לעבוד. הכוונה שלה הייתה, כמובן, להקטין את השמש. את התוצאה אנחנו רואים כל יום. מי שהתמעטה היא הירח. האלוקים אמר לה, לכי והמעיטי את עצמך. זה מסר חד וברור לכל בני האנוש. אם אתה רוצה להקטין מישהו אחר, הסוף מאוד ברור. אתה זה שתקטן. חשוב להסתכל כל ערב על הירח וקצת לחשוב על זה. שבת שלום ומבורך.